שנת 2020 היא שנה רעה מאוד לעסקים. עשרות אלפי עסקים בסכנת סגירה, ויש גם המון בקשות פשיטות רגל. סיגל יעקבי, הממונה על הליכי חדלות פירעון ושיקום כלכלי. שלום לך, גברתי. שלום, בוקר טוב. תודה שאת מצטרפת אלינו. עד כמה המצב חמור מבחינת פשיטות הרגל בישראל היום? אם אנחנו משווים את נתוני 2020 לנתוני 2019, אנחנו רואים שבתקופה שמינואר עד אמצע נובמבר 2020 יש גידול של כ-41% לעומת נתוני 2019, אבל אני לא הייתי ממהרת להסיק מהם לבד מסקנות לגבי ההחמרה במצב הכלכלי, משום שחלק מההסבר מוסבר על רקע כניסתו לתוקף של חוק חדלות פירעון ושיקום כלכלי בחודש ספטמבר 2019, ורק במיעוט המקרים אנחנו יכולים לזהות קשר למשבר הקורונה. עכשיו, מה עושים עם העסקים האלה? ישר מסייעים להם בתהליך הזה משום שזה פורס מז'ור, או שמנסים עוד להציל? איך פועלים בעצם? אז קודם כל זה תלוי איך מגיע מבקש ומה הוא מבקש. האם הוא מבקש הגנה כדי באמת לנסות לשקם את העסק? יש הבדל בין הליכי חדלות פירעון של יחידים לתאגידים. אני יכולה להגיד שבחלק לא מבוטל מהליכי חדלות פירעון של יחידים, אנחנו לא מדברים בכלל על עסקים, אלא על משקי בית שצרכו אשראי מעבר ליכולת שלהם, ובאיזשהו שלב הפסיקו לעמוד בהחזר ההלוואות ונכנסו לסיטואציה של חדלות פירעון. וזה ממה זה הדבר שמנו חוששים כל כך, נכון? בהחלט. כשבן אדם מגיע ואומר, אני פושט רגל, אני לא יכול לסחוב יותר, באיזו נקודה זה קצת מאוחר מדי, הוא כבר נכנס לחובות, יש לו עוד המון כסף שהוא צריך לשלם לכל מיני אנשים, או שזה קורה לפני הנקודה הזו? עד כמה אנשים מסובכים? זאת השאלה שלי בעצם. אז אני אגיד לך, כי התשובה על זה לצערי מאוד מאוד ברורה. הרבה מאוד אנשים והרבה מאוד תאגידים, כשנכנסים להליכי חדלות פירעון, נכנסים בשלב מאוחר מדי, בשלב שכבר כמעט אי אפשר להציל אותם. לגבי יחידים הם צריכים להמשיך להתקיים, הם יקבלו הפטר מהחובות ויפתחו דף חדש, אבל לגבי עסקים זה די בולט שמגיעים בשלב מאוחר יותר. חוק חדלות פירעון שהזכרתי קודם יוצר כל מיני תמריצים שנועדו לעודד תאגידים להגיע בשלב מוקדם יותר כדי לנסות להציל את העסק, כמו למשל אחריות על נושא משרה, או כמו היכולת להגיע ולהגיד, אני נכנס עכשיו, מבקש לקבל הגנה כדי להשתקם. אני מקווה שהחוק ייתן את אותותיו ונראה הרבה יותר הליכי שיקום מאשר הליכי פירוק, אבל כרגע לשאלתך, באופן די מובהק, אנשים מגיעים כשכבר קלו כל הקיצים ואין להם בעצם אלטרנטיבה אחרת. עד כמה מצבנו בגרוע כשאנחנו מדברים על זינוק חד במספר פושטי רגל? איך תתרגמי לנו את זה בבקשה לנתונים? אנחנו מדברים על סדר גודל של 20,000 יחידים שבשנה מגישים בקשה לצו פתיחת הליכים, וכ-1,200 תאגידים. כן, ובהשוואה לתקופות קודמות, אולי לשנים האחרונות, לעשור האחרון, זאת התקופה הכי קשה מבחינת פשיטות רגל? המשבר החמור ביותר? כרגע אנחנו די דומים לנתוני 2018. המבחן האמיתי, כי הרי חדלות פירעון לא מגיעה מיד עם המשבר, היא מגיעה כמה חודשים אחריו. כי אנשים באמת מנסים להתארגן, מנסים לשרוד עם מקורות שיש להם, עם אשראי חדש. לכן את תוצאות משבר הקורונה אני מעריכה שנתחיל לראות רק בעוד מספר חודשים. אבל אני אגיד באופן כללי, שאם תסתכל על מה קרה במדינת ישראל ב-10 וב-20 שנה האחרונות, אז לפני 20 שנה היינו עם סדר גודל של 300-500 פושטי רגל בשנה. היום אנחנו עם 20,000. ואני חושבת שאם נצטרך למצוא גורם מרכזי לעניין הזה, אנחנו נצטרך לראות את הגידול בהיקף האשראי למשקי בית. אנחנו רואים הרבה יותר חייבים שנכנסים להליכי חדלות פירעון בגלל התנהלות כלכלית לא נכונה, ולאו דווקא בגלל התנהלות עסקית. מעניין. אז זאת אומרת, יש גם בעיה בבית, בפרטיים. אנשים פושטים רגל באופן פרטי אישי, לא רק בגלל שיש להם עסק שפשט רגל או שלא הצליח בתקופה הזאת. מעניין. מה הצפי שלכם? את אומרת 20,000, זה דומה ל-2018. מה הצפי בעצם לשנה הבאה, אם כך?
אני רוצה להיות מאוד מאוד זהירה, אבל אני מעריכה שנחווה גידול נוסף של כמה אלפים, כלומר עוד גידול של עשרות אחוזים. הלוואי שנתבדק, כן? אבל זו כרגע הנחת העבודה שלנו. וואו, אוקיי, אלה מספרים קשים מאוד, אין ספק. תודה רבה לך, גברתי, שדיברת איתנו, וכמובן נקווה שלא תהיה לך עבודה, סיגל יעקובי. אמן, תודה.